בא. נו, בא. או, לא. מה? תעזרי לו לטפס. לא, אני לא רוצה שתטפס. הנה זה? של גלית? של גלית? כן. הנה, נו. תנסה. לשתות בבקבוק של גלית? רגע, אני אפנה לך. רגע, שנייה, בואו. רגע, הנה, בוא. לא, לא, לא בפלאפון, כך, הנה. אתה רוצה מים או אתה רוצה שתייה? הנה, הנה, הנה. איזה בכיין. לא, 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 איזה חתיך אני. איי, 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 חתיך, זה לא הולך, אז אתה בוכה? תביא שיטה. תביא שיטה.